אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך לאטום עם סיליקון קיר לבנים, לבני זכוכית. בואו נתקרב קצת אל הקיר ונראה מה הסיפור שלו. זה איך שהקיר נראה כשעשו אותו, כלומר כשתקנו אותו יותר נכון. במקור יש פה מרווחים של בטון או איזשהו חומר צמנטי כלשהו, ועם הזמן התחילו לחדור פה מים, ואז שמו כאן מסטיק אקרילי, שזה החומר בערך הכי גרוע שאפשר לשים פה כדי לאטום כניסה של מים פנימה. עכשיו, מאחר והקיר, אם אנחנו קצת נסתכל למעלה פה, הקיר הזה הוא מאוד גבוה. אוקיי, הקיר הזה מאוד גבוה, בגובה של כמעט 6 מטרים. ומה שבעצם קרה, בגלל הגובה של הקיר הזה, ובגלל המשקל העצום של הזכוכית, הלבני זכוכית האלה הן מאוד מאוד כבדות. המשקל העצום של לבני הזכוכית לאט לאט קרס לתוך עצמו, וגרם לזכוכיות להתנפץ. ואנחנו יכולים לראות פה, אוקיי, כאן, פה, שימו לב כאן, פה ממש יש, אני אפילו לא רוצה להעביר את האצבע, כבר נחתכתי, אבל פה ממש יש, אתם רואים, בין הבטון לבין הלבנה, הלבנה נשברה ופשוט נכנסים פה מים. אם אנחנו נסתכל על הלבנים האלה שכאן, אתם רואים פה כבר יש מים, המים מגיעים עד לגובה הזה, פה המים מגיעים עד לגובה הזה. בקיצור, הלבנים התפוצצו כתוצאה מהמשקל העצמי שלהם, וכתוצאה מזה שבעצם כל הקיר כולו לאט לאט מהכובד קרס לתוך עצמו, וגם יש איזושהי תזוזה טבעית של הבניין, אין מה לעשות. בכל בניין שבונים יש איזושהי תזוזה טבעית שלו. אז גם התזוזה הטבעית, גם המשקל ביחד גרמו לזה שהלבנים מתחילות להתפוצץ. אז בעצם יש לנו פה שתי בעיות. בעיה אחת שהלבנים עצמן מתפוצצות, ואנחנו צריכים לאטום את הלבנים עצמן. ובעיה שנייה זה שהמרווחים בין הלבנים הם כבר לא מחזיקים ודרכם נכנסים מים. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לקחת שפכטל, או אפשר גם אברג, לא משנה מה, איזשהו כלי חד שאפשר לעבוד איתו, ופשוט לקלף מה שאפשר לקלף עם היד. לפעמים זה מתקלף עם היד, אוקיי? ומה שאי אפשר לקלף עם היד, לקחת שפכטל ולקלף אותו. ממש לעבור ככה, לקלף את הכל, גם את מה שעל הלבנה. חשוב מאוד להוריד את הכל, להשאיר את זה נקי נקי, שישאר רק החומר הצמנטי, הבטון שיש בין לבני הזכוכית. תוך כדי עבודת הקילוף נתקלנו בכל מיני תופעות שאני רוצה שתראו. פה שימו לב, ברגע שאנחנו התחלנו לקלף, חלק מהחומר הצמנטי, לא משנה, בטון, טיט, מה שיש פה, יצא. אתם רואים, זה כאילו השכבה העליונה, ואנחנו מגלים פה את השכבה התחתונה, ששימו לב, יש פה ירוקת, מרוב שחדרו פה מים. אם אני אקח עוד דוגמה, שימו לב את זה. אתם רואים, אני מקלף את זה. הטיט הזה, הבטון הזה, הצמנט הזה, מה שלא יהיה, אתם רואים, זה הכל אכול מרוב מים. חייבים את כל זה לנקות. עכשיו, אנחנו עובדים פה עם שני סוגים של סיליקונים. סיליקון אחד בשביל התפרים שבין לבני הזכוכית, שהוא סיליקון בצבע כזה, זה צבע אוף ווייט, זה מין שמנת, אני יודע, לא יודע איך לקרוא לזה, זה לבן, לא בדיוק לבן אבל דומה, והוא בעצם ידגיש את הפסים. הסיבה שבחרנו בו, או בעצם לפני זה, סיליקון שני זה סיליקון שקוף, שהוא יהיה פה על השברים, אוקיי? כי אנחנו לא רוצים שיהיו פה כל מיני תפרים לבנים לא יפים מכוערים, אז אנחנו שמים על השברים, אתם רואים, כמו הדוגמה הזאת, יהיה סיליקון שקוף, מה שנקרא שקוף קריסטלי, שהוא כאילו, זה טיפה לא הכי שקוף, זה קצת אחור, אז יהיה שקוף לגמרי.
ובעצם על כל השברים, למשל על השבר פה ועל השבר פה ועל עוד כל השברים שיש ועל השבר פה וכדומה, יהיה סיליקון שקוף. עכשיו למה לא בחרנו סיליקון שקוף גם פה בין התפרים, אלא בחרנו סיליקון בצבע אוף ווייט, בצבע הסוג של לבן? כי מה שקורה, אם אתם רואים פה למשל, הצבע הוא אפור, פה נגיד הצבע ירוק כבר, בגלל שהיו כל מיני חומרים מתחת. פה למשל יש ברזל חלוד, אז פה הצבע יהיה בכלל חום, ובקיצור יהיה לנו פה ערב רב של צבעים, ולכן החלטנו בין לבני הזכוכית לעשות סיליקון בצבע אוף ווייט. לקחנו תרמיל ואקדח, חתכנו פה את הפיה שתהיה קצת יותר רחבה, ופשוט התחלנו למלא פה את החריץ, ואז יש שתי צורות. צורה אחת, לוקחים אצבע עם מים וסבון ומחליקים את זה בצורה כזאת, וצורה שנייה, אפשר לקחת מקל של ארטיק ולעבור פה ככה מהצד ולמרוח את כל הסיליקון בצורה כזאת שהוא יהיה פה חלק. אם אתם רואים למשל, ככה זה נראה פה, ככה זה נראה פה, ככה זה פה וכדומה, כל אלה. עכשיו מה, אם אתם רואים, זה לא הכי יפה שבעולם, אוקיי? ודרך נוספת לעשות את זה, זה לקחת מסקן טייפ ולהתחיל לשים פה מסקן טייפ בצורה כזאת על כל הלבנים, לבנה לבנה להתחיל לעבור לשים מסקן טייפ, ואז למרוח חופשי את הסיליקון כמה שרוצים בלי להתחשב בעודפים מהצדדים, ואחרי זה ללכת ולהוריד את המסקן טייפ. אבל זה המון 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 עבודה, ולא היה לנו כוח לעשות את זה, אז אנחנו הלכנו ומצאנו פתרון שהוא יותר טוב מהפתרון גם של המסקן טייפ, גם של האצבע וגם של המקל ארטיק. אנחנו יצרנו פה פיה רחבה שהרוחב שלה קצת יותר מהחריץ שבין הלבנים, ובעצם במריחה אחת היא תעשה את העבודה והיא תשאיר שוליים קטנטנים על לבני הזכוכית, אבל ישרים להפליא. אנחנו רוצים מהפיה הזאת לעשות איזשהו, קצת לעצב אותה ולעשות אותה כדי שתהיה דקה ורחבה בצורה כזאת שהרוחב שלה יהיה יותר מהרוחב של החריץ שיש לנו בין הלבנים, ואז ברגע שאנחנו נעבור את זה ככה, אז היא תכסה את כל החריץ ולא נצטרך לעשות שום עבודה נוספת, לא עם מקל ולא עם האצבע ולא עם כלום. ניקח פיה רגילה, נחתוך אותה כאן בקצה, בערך ככה, ונחמם אותה. לקחנו פה איזה משהו רחב, ברגע שהיא תתחמם פה, אנחנו נדחוף את זה לתוך זה, נרחיב אותה, נצר אותה, נקטין את העובי שלה. נראה לי שזה כבר מספיק. זה מה שקיבלנו. מה שאנחנו צריכים לעשות פה, אנחנו צריכים ליישר את זה, לקחת סכין יפני וליישר את זה, כי אם אנחנו נעשה את זה בצורה הזאת, אז יהיו גלים. זהו, זה נראה ישר וזה נראה שזה יעשה את העבודה. זאת הפיה, ואני רוצה להראות לכם איך בעצם היא תעבוד. בואו נתקרב קצת. אתם רואים שהרוחב של הפיה הוא יותר מהרוחב של החריץ בין הלבנים. ואז מה שיקרה ברגע שאנחנו נעבור פה עם הסיליקון, נעבור בצורה כזאת, יש מילימטר או שניים בצד הזה, מילימטר או שניים בצד הזה, והם יכסו את זה, וזה ייראה ככה. אוקיי, זאת הפיה שלנו. אנחנו מצמידים את הטיובה בצורה כזאת שהיא בניצב ככה. היא בעצם בניצב ללבנים, או לפוגה שבין הלבנים, ובעצם היא נוגעת קצת פה וקצת פה בצורה כזאת שהיא קצת משאירה שוליים על זה וקצת משאירה שוליים על הלבנה הזאת. בואו נראה דוגמה. לאט לאט בעדינות, לא לחרוג כמו שקרה לי עכשיו.
ויש פה עקומת לימוד. התחלנו למעלה, בשיטות לא הכי מתוחכמות, הגענו לפה, מצאנו שיטה יותר טובה, אז היה חשוב לי שתראו גם את השיטה הלא טובה וגם את השיטה הטובה. ואני רוצה עוד דבר אחד להגיד, שכל מה שאנחנו עושים פה זה פתרון שהוא לא בדיוק מושלם. זאת אומרת, הפתרון המושלם והנכון לעשות בקיר הזה זה פשוט להרוס אותו ולבנות אותו מההתחלה, ולא בתור קיר לבני זכוכית, אלא בתור איזשהו משהו אחר, קיר אולי עם הרבה חלונות וכו', אבל לא בצורה הזאת שנבנה לבני זכוכית. המטרה שלנו זה לקחת את החומרים האלה, שיאטמו את הלבני זכוכית ואת המרווחים שבין לבני הזכוכית, עד כמה שניתן, שיחזיק כמה שנים, שייתן לנו איזשהו מרווח נשימה. לא סיימנו את כל הסיליקונים האוף ווייט, אבל אנחנו עושים הפסקונת באמצע ואנחנו מתחילים עם הסיליקון השקוף. זה אותו סיליקון, אוקיי? מאותה חברה שהוא פשוט שקוף, זה הכל. לקחנו פייה רגילה, קצת חתכנו אותה כדי שיהיה לנו מרווח לעבוד. ואנחנו מתחילים, אנחנו פשוט הולכים על השברים. ודוחפים פה סיליקון על הכל, ממש, לאט לאט, שכבה נדיבה. אתם רואים שהוא ממש שקוף לגמרי, הוא לא אחור כזה, הוא לא צהבהב, בגלל זה קוראים לו סיליקון קריסטלי. טוב, אני רוצה להראות לכם את הסיליקון שהשתמשנו בו. הסיליקון הזה נקרא סיליקון NOF, זה 100% סיליקון NOF של חברת דן בראבן. החברה הזאת זה החברה שמייצרת גם את סופר 7, שקצת יותר מוכר. מה זה אומר NOF? NOF זה ראשי תיבות של ניוטרל אוקסים פונגיציד. ניוטרל זה אומר שהוא ניטרלי, אין בו תוספים, אין בו חומרים אצטיים, הוא נטו סיליקון. אוקסים זה החומר המקשר בתוך הסיליקון שגורם לכל העיסה הזאת להיות מה שהיא, ופונגיציד זה שגם יש בו, הוא נגד עובש. פונגיציד זה בעצם פטריה של עובש. ו100% ניטרלי זה אומר שהוא לא מדולל, זאת אומרת שהוא 100% רק החומרים האלה בלי שום דבר אחר. אז זה החומר שהשתמשנו בו. עשינו את כל התפרים בין לבני הזכוכית בצבע של האוף ווייט, עם הסיליקון השקוף, מה שנקרא שקוף קריסטלי, עשינו את התפרים, את הסדקים שיש על הלבנים עצמן, וזהו בעצם. אז זה פתרון שאנחנו עושים אותו שיחזיק, אנחנו מקווים כמה שנים טובות, 5, 6, 7 אולי יותר, זה יהיה מספיק טוב בשבילנו. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לאטום קיר של לבני זכוכית בעזרת סיליקון. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים ותקנו בעצמכם כמובן. אז להתראות בסרטונים הבאים.